כל החיים שלי אהבתי גיימינג מגיל צעיר. אמא שלי כל הזמן הייתה צועקת עליי למה אתה ער עד שעות מאוחרות. הייתי יושב לשחק במחשב שעות ברמות שכאילו זה היה מגיע ל-18-20 שעות כאילו בכיף, ואנשים כאילו אומרים, תשמע אתה משוגע, אבל כאילו זה תמיד היה התשוקה שלי, האהבה שלי, ובאיזשהו שלב באזור הגיל 20 החלטתי שאני רוצה ליצור תוכן ולהתפרנס מזה, לעשות את מה שאני אוהב ולתת לאנשים ערך. התחלתי והיה לי קצת קשה, אני לא אשקר. הייתי שכיר באותה תקופה, עבדתי בין 6 ל-8 שעות ביום, לפעמים יותר, והייתי חוזר ומשדר גמור עם החולצה של העבודה, כאילו ברמה כזאת, אז הגעתי לאיזושהי נקודה בחיים שלצערי איבדתי את אבא שלי, ובשבעה ישבתי וחשבתי עם עצמי, ואבא שלי לא היה בן אדם שהוא כאילו היה, הוא לא היה מאמין בדברים האלו, הוא היה בן אדם מאוד פרימיטיבי, הוא היה בן אדם מאוד טוב, אבל הוא היה בן אדם מאוד פרימיטיבי בקטע הזה. סיפרו לי שכמה הוא היה גאה בי, שהוא היה רואה אותי, הוא אומר, הבן שלי בטיקטוק, והוא מצליח בזה, שמעתי את זה, כאילו קיבלתי, הנה עכשיו יש לי צמרמורת כל הגוף, ואני אמרתי, שלי פאקית, התקשרתי למעסיק, אמרתי לו, שומע, אני לא חוזר לעבוד אחרי השבעה, כאילו. והתחלתי לעשות את זה פול טיים, כן, והגעתי לאיפה שאני היום, ברוך השם. מטורף.